נועם, ואתה גם מספר לנו על כתב אישום שהוגש לבית המשפט הצבאי בשומרון, על הלינץ' בקוסרה. כן, נכון, זה כתב אישום ראשון, אחרי שכבר הבוקר הוגשה הצהרת תובע לקראת הגשת כתב אישום לפורע אחר. וכתב האישום הזה מייחס לאחד הפלסטינים, המחבלים שהשתתף באירוע הלינץ' הזה, לא פחות מעבירה של גרימת מוות, עבירה מקבילה לעבירת רצח. בעצם בכך צה"ל כמעט מסיים את התחקיר המבצעי שלו וקובע באופן נחרץ שהפלסטינים שהגיעו לשם הגיעו במטרה לרצוח, במטרה לפגוע במתיישבים. יש לזה גם משמעות משפטית מאוד חשובה באשר לגורלו של אותו מתיישב שפתח באש לעברם, לאחר שתחקיר צה"ל כבר קבע שהפלסטינים הגיעו לשם במטרה לפגוע בהם, וזה סיכוי סביר מאוד להניח שהוא יזוכה מאשמת של גרימת מוות, משהו כרגע חשוד. אז כתב אישום אחד כבר בבית הדין הצבאי בשומרון, אני מניח שיהיו בהמשך עוד כתבי אישום בפרשה הזו. כן, נועם אמיר, תודה רבה לך.